איפה היית עם אבא? באופניים. מה עשינו? אני לא מרשה לצחוק על השולחן, זה עושה פצע. שומעים אותך כל פעם. עוד פעם, איפה היית עם אבא? אספרסו. מה עשית? אספרסו. אספרסו? כן. אתה שתית איתי אספרסו? כן. ומה עוד עשינו? קקה. נכון. אתה הכנת לי, איזה קפה הכנת לי? פרפרים. פרפרים? כן. לא. לא, הוא לא הכין לי אספרסו, אספרסו הכינו לי בבית קפה. לא אלון, אלון לא יודע לעשות אספרסו. נכון. אז איזה קפה אתה עשית? מישהו. מישהו? כן. ושתית מיץ? כן, שתיתי מיץ קרח. שתיתי מיץ קרח. רק זה נכון.